כלבים שבורחים מפנסיונים. וואו, כמה אנחנו שומעים על המקרים האלה. כמה זה מפחיד להשאיר את התינוק שלנו במקום שאנחנו לא יודעים 100% שאפשר לסמוך עליו. ואני יכול להבין את כל הבעלי כלבים שמתקשרים אלינו ושואלים למה דווקא אצלנו כדאי להשאיר את הכלב ואיך הם יכולים לסמוך עלינו. אז אני עושה לכם סרטון אחד במיוחד שמתעסק אך ורק בהבטחה של המקום ובכל המנגנונים שיש לנו. יש פה שער שנפתח אך ורק בלחיצת כפתור שלנו, הוא גם נסגר אוטומטית אחרי כמה רגעים. בכניסה למקום, שער עם מנגנון. למקרה שהיינו קצת שעננים, תמיד השער הזה ייסגר חזרה. ואם זה לא מספיק, ייצרנו שער כפול. פרוזדור הכניסה שלנו, גם הוא עם שער עם מנגנון אוטומטי. בואו ניכנס לתוך החצר הראשית ונבין איך הבטחנו אותה. שימו לב שיש לנו פה אזכורית בגובה של 2.5 מטר. כלבים לא יכולים לטפס עליה. הגדרות הן גדרות יהודה בגובה של 2.5 מטר. החיסרון היחידי בגדרות יהודה זה שכלבים שיש להם את המומחיות עלולים לטפס על הגדר כמו מדרגות. מה שעשינו זה קרן שנכנסת לתוך שטח החצר, שגם אם יש כלב שמטפס, יהיה לו שיפוע פנימה. אבל גם זה לא יקרה בלי שנשים לב, כי תמיד בחצרות שלנו יש השגחה של כלבן או כלבנית. לשמחתי, הכלבים גם מאוד נהנים פה, ככה שאין סיבה שהם ירצו לטפס החוצה. אז למה אתם מחכים חברים? תלחצו פה על ההודעה, תיצרו איתנו קשר, סומכים עליכם שלא תיזכרו מאוחר מדי שלא יהיה לנו מקום בשבילכם, ואתם תסמכו עלינו שנחזיר לכם את הכלבים בשלום. נתראה.